אז מה זה דואל סים ומה זה אי סים? יש לנו את האייפון עם הדואל סים. כל הפרטים בסרטון, בואו נתחיל. אז מה זה למעשה דואל סים, מה זה אי סים ומה אפל הזזל רוצה מהחיים שלנו? בואו נתחיל עם מה זה אי סים. אז ככה, אי סים בעצם זה כרטיס סים אלקטרוני שצרוב על הלוח. לראשונה אפל הציגה את זה בדגם האייפד אייר 2. לא מהשעון? לא מהשעון, עוד לפני כן זה תמך באייפד אייר 2. זה בעצם סים שהוא לא פיזית, הוא בתוך הלוח ואפשר לצרוב עליו מספר. זה אי-סים, אלקטרוניק סים. עכשיו, יש את זה בארץ? בארץ משתמשים בזה? לא, רשתות הסלולר כרגע בוחרות כבר הרבה זמן לא לתמוך בזה. יש אינטרס מאחורי זה, הגיוני מצידם, פחות הגיוני מצידנו. אבל כרגע זה לא נתמך בישראל. עכשיו זה אומר שאלו דגמים האייפון הרי מוכרת. יש מכשירים עם... איזה מכשירים יש? למזרח, לאירופה, לארצות הברית? תעשה רגע סדר שנדע בדיוק על מה אנחנו מדברים. אז אוקיי, נגיד המכשיר הספציפי הזה, כן. זה מכשיר שהגיע מסין, הוא גם נמכר בהונג קונג. המודל שלו, אם תסתכלו על הקופסה, על המודל, זה A2104. זה בעצם הדגם שאפשר לשים בו שני כרטיסי סים פיזית. פיזית, אוקיי. זה מודל נרסים. אחד, שהוא בהונג קונג וסין. נכון. אוקיי, ויש לנו בשאר העולם, שזה ארצות הברית ואירופה, שאפשר לשים באירופה זה A2101, אוקיי? שבו אתה יכול לשים סים כמו שאנחנו מכירים, ננו סים, ויש בפנים סים אלקטרוני, אי-סים. רגע, זה אומר שאני בתור צרכן ישראלי, תעזוב רגע בארץ, אני באירופה או בארצות הברית קונה מכשיר, אני אקבל מכשיר שיש לו אי-סים ויש לו סים פיזי. נכון. זה יעבוד לי? זה לא יעבוד לך בארץ, עוד פעם, כי לא, האי-סים לא יעבוד, אבל הסים הרגיל אני אשים, נכון. ואני אעבוד. נכון. עכשיו, בהנחה ואני טס למזרח, לסין, להונג קונג, קונה מכשיר כמו שאמרת, יש לו שני כרטיסי סים, אני בתור צרכן ישראלי, לוקח שני כרטיסי סים, לא משנה, פרטנר, פלאפון, סלולר, מי שזה לא יהיה, שם בפנים וזה עובד? זה עובד לך, עובד חלק, מה שכן, האחריות לאותו מכשיר תוכל לממש רק במזרח. כן, לא בארצות הברית ולא באירופה, כי אין להם את המכשיר הזה. עכשיו, בפועל, פיזית, אני לקחתי סתם דוגמה, יש לי שני קווים, יש לי פלאפון ויש לי פרטנר, אני שם את שניהם, איך זה עובד? מאוד פשוט, אתה מקבל שיחה, לא משנה לאחת מהרשתות שיש לך, היא נכנסת לך לטלפון. לא משנה אם אתה מקבל את השיחה לפלאפון, לא משנה אם אתה מקבל את השיחה לסלקום לצורך העניין, אתה תקבל את השיחה ואתה יכול לענות. אתה לא צריך לעשות שום סוויץ' בין קו אחד לשני. פעם היה כאילו לצאת מהקו הזה, להתחבר לקו השני, זה לא, פה עכשיו הם עובדים ביחד. בדיוק, זה עובד ביחד כמו שצריך, וזה מאוד נוח. עכשיו נשאלת השאלה, למה בעצם אני צריך עוד סים או אי סים, ואיך עושים בדיוק שימוש באיסים ולמה זה טוב? אז אני אסביר. ראשית, יש לא מעט אנשים שיש להם שני מכשירים מהם, אוקיי? ובמקום ללכת עם טלפון אחד ביד אחד וטלפון אחר ביד אחר, אז הם יכולים לבוא ולהביא מכשיר מהמזרח, כמובן נדבר כרגע על ישראל, לתקוע שני כרטיסי סים בתוך המכשיר, ואז הם זמינים עם מכשיר אחד ושני קווים שונים. בדרך כלל זה אנשים שאתה יודע, יש להם טלפון מעבודה וטלפון פרטי. זה אומר שבפועל במקום ללכת עם שני מכשירים, נכון. אתה הולך עם מכשיר אחד שיש לתוכו שני הקווים. נכון. עכשיו, כמה, בינינו, כמה צרכנים יש לזה? לא כאלה הרבה, אבל יש יתרון ענק נוסף. כן. ואנחנו נדבר על כל אחד ואחד מאיתנו שטס לחול. אני יותר אדבר על העניין הזה עם האיסים, גם אני אסביר איך זה עובד, אוקיי? היום אתה טס לחול, ומה קורה? אתה רוצה להמשיך להיות זמין במספר הישראלי שלך, אז מה שאתה עושה היום, אתה משלם סכום עתק לרשת הסלולרית בישראל, קונה איזה חבילה של חול לאינטרנט ושיחות, ואתה יודע, הם נהנים מזה, ואז אתה משתמש בזה בחול. אבל לצורך העניין, סתם דוגמה, עכשיו אתה מחליט לטוס לאנגליה, אוקיי? אתה ניגש לרשת שנקראת EE, בסדר? זה ספק מקומי שלם שעובד עם, או אתה טס לארצות הברית. ואתה ניגש עכשיו ל-T-Mobile או ל-AT&T. אתה ניגש לחנות, אתה בעצם קונה אי-סים, אבל אי-סים זה מגיע בעצם בצורת ברקוד. בסדר? אתה מקבל מעין דף עם ברקוד, שעל הברקוד הזה יש מספר עם החבילה שאתה רוצה. קיבלת את הברקוד, אתה בעצם סורק את אותו הברקוד עם האייפון, אוטומטית הקו הווירטואלי הזה נצרב לך על המכשיר. זה אומר שאני יכול לקנות באירופה טלפון שיש לו סים רגיל ואי-סים, נכון. ועם הסים הרגיל לעבוד בארץ, ועל האיסים לצרוב מספר מחול, ועד שאני טס לחול אני יכול לעבוד עם שניהם. נכון, בעצם במקום לעשות חבילה סלולרית בישראל, אתה בא וקונה כמו שאנחנו מכירים בארץ את הטוקמן, אז אתה בא לחול. כרטיס מקומי. כרטיס מקומי שנותן לך חודש שימוש, ואז במקום לשלם 200 ולחברת סלולר בארץ, אתה קונה בערך ב-20 אירו או 20 פאונד. ברור.
וזה משהו okay. שהוא נהדר. בארץ המכשירים עם הדואל סים לא יגיעו. לא יגיעו בוודאות. בצורה רשמית. בצורה רשמית לא יגיעו בוודאות. בצורה איסים זה מגיע, אבל לא נתמך בישראל. אולי יפתיע אותנו, אנחנו לא יודעים. נכון ליום, עוד לפני ההשקה, בארץ, יכול להיות שחברות הסלולר כן יפתיע אותנו, ובאמצע חודש אוקטובר, שזה אמור להיות מושק בארץ, יפתיע אותנו. הלוואי ואמן, כי אני יודע שהן כבר עובדות על זה הרבה. הסיפור הוא לא טכנולוגי, הסיפור יותר ביוקרטי, איך יוכלו להוציא מאיתנו כסף במקום ה-50 שקלים על הפלסטיק של הסים, אבל לא ניכנס לזה פה. לך תדע, אולי יפתיע אותנו, ואנחנו מכאן אומרים לכל המפעילות, לך על זה, תפתיע אותנו. אז אני הייתי אביב סביון, רון פיירמן, טר ג'ירפה. עד לסקירה הבאה תהנו.